פורטר, לגבי האסטרטגיה שאנחנו בונים, האמת, יאמר לזכותו, לא מעניין אותו אם השקענו בזה 3 חודשים של עבודה, חודשיים, אם זה מצגת של 120 שקפים או 3 שקפים, אם אתם יכולים לדקלם את זה מעמוד אחד. הדבר היחיד שמעסיק אותו אומר, בואו תבדקו שהיא עומדת ב5 המבחנים שאני כרגע מציג לכם, אוקיי? אני רוצה רגע אחד לעבור מאוד מאוד בקצרה על 5 המבחנים. המבחן הראשון זה שתהיה הצעת ערך מובחנת, שרשרת ערך, תפורה היטב, שקלול תמורות שהוא שונה מן המתחרים. שימו לב על העצמה של המילה כאן שונה, היא בעצם לב הדבר. התאמה על פני שרשרת הערך והמשכיות לאורך זמן. צריך לבדוק ולעשות, זאת אומרת, לבחון את האסטרטגיה לאור 5 המבחנים. זה כאן, אנחנו לא משניים יוצא אחד, אוקיי? ואנחנו לא בוחרים. החוכמה היא לעבוד באופן מאוד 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 מסודר ולבחון את האסטרטגיה לאורך כל 5 המבחנים. זו נקודה מאוד מאוד משמעותית, ולא לוותר על אף אחד מהם. כי הראייה הכוללת הזאת מאפשרת לנו התבוננות ממספר זוויות ראייה, ואז אנחנו יכולים לוודא שאין לנו טעות או שגיאה משמעותית שאנחנו לא ראינו אותה. שקלול תמורות. שקלול תמורות זה המבחן הקשה ביותר. המבחן שכולנו צריכים מאוד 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 להתאמץ כדי בסופו של דבר לעמוד בו. למה? על פניו זה נראה נורא נורא פשוט. ברור לנו שכדי לבנות אסטרטגיה נכונה, אנחנו צריכים להציג חלופות, ובסופו של דבר, אחרי שפרסנו את החלופות, אנחנו צריכים לקבל החלטה. אז למה זה כל כך קשה? למה זה המבחן שבסוף מחייב אותנו לגייס את כל הכוחות שלנו כדי לבצע אותו? אבל הסיבה הראשונה זה הנטייה שלנו להאמין שיותר זה יותר טוב, ואני תכף ארחיב על זה. הסיבה השנייה היא הקושי בוויתור מכל סוג שהוא, ובטח גם בהקשר הזה. והסיבה השלישית היא שקשה לנו להאמין שבסביבה שכל הזמן משתנה, ושיש בה כל הזמן התפתחויות, אנחנו באמת, באמת, באמת נצליח לייצר יתרון בר קיימא, שיהיה משמעותי ושנוכל להחזיק פה לאורך זמן. אני רוצה עכשיו קצת יותר לפרט על כל אחד מהם. יותר זה יותר טוב. ככה גדלנו, ככה אנחנו רגילים לחשוב. איך אפשר לחשוב שיותר לקוחות זה רע? איך אפשר לחשוב שיותר מוצרים זה יותר רע? איך אפשר לחשוב שנהיה יותר זמינים? אם יהיה לנו יותר צינורות הפצה, אם נגיע ליותר אנשים, זה רע. יותר זה יותר טוב. להגיד על זה שזה לא נכון, זה בניגוד לחוכמה הרווחת, זה בניגוד ללוגיקה הטבעית שלנו. זה דבר שאנחנו לא יכולים להכיל אותו. זה כמו, תחשבו, אם מישהו כאן משחק בחדר הזה פוקר, מישהו משחק קלפים? לא, אני מכירה לפחות אחד שיושב כאן אפילו שהוא לא מזדהה, אוקיי? ואני לא אגיד מי זה כדי לא לבייש אותו, אוקיי? אבל תחשבו שאנחנו יושבים ליד השולחן, וכל הכסף מונח, כן, הערימות האלה, המעוררות חשק, ואנחנו אומרים, תשאיר. לבוא לארגון ולהגיד לו, תקשיב, המערכת הזאת שבנית, תוותר עליה. אומר, אלוהים אדירים, השקעתי שם כל כך הרבה. או, יש שם הזדמנות נפלאה, ואנחנו אומרים לך, תוותר, לא, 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 אל תיכנס לשם. ואותו מנהל בא ואומר, אבל למה? בלאו הכי כבר יש לי מערכת הפצה, אני בלאו הכי מגיע לנקודות המחירה האלה. אני יכול להגדיל את גודל הדרופ, אני אגדיל את סך הכל הכסף שאני גובה מהנקודה, אני אוכל להגדיל את הרווחיות שלי בסך הכל. איך אני משאיר את זה על השולחן? למה? אז זה דבר ראשון, הקושי הגדול. לוותר על התפיסה שיותר זה יותר טוב. מי שאומר את זה, דרך אגב, מאוד חזק היום, זה סט גודין, שהוא אחד האנשים היותר מעניינים בתחום השיווק, כמובן, שהוא בא ואומר, small is the new big. אבל עליו אנחנו לא נדבר כרגע בהרחבה לצערי. ואני רוצה לעבור לנושא השני, הוויתור. למה ויתור כל כך קשה לנו? בוויתור יש רגע אחד של לימבו. רגע שאנחנו באמת בין לבין. רגע אחד שאנחנו באמת בשום מקום.
ובכל מקום. תחשבו על אותו דבר, על אותה תנועה שבה כאשר אנחנו רוצים להחזיק משהו אחר, אנחנו צריכים לפנות את הידיים שלנו. יש לנו ידיים שמחזיקות משהו, אנחנו צריכים לפתוח את הידיים, ואנחנו צריכים לעמוד רגע אחד עם ידיים ריקות. המשמעות של לעמוד עם הידיים הריקות האלה מחייבת אמונה כל כך גדולה. להיות מוכנים לעשות את הקפיצה הזאת, אוקיי? את הליפ אוף פייט הזה, שלכאורה אנחנו קופצים לשום מקום, ומי יודע מי יתפוס אותנו למטה, ומי יודע אם אנחנו לא נתנפץ שם למטה. אולי קפצנו בכלל לבריכה ריקה, שאין בה אפילו מים. הרגע הזה, עבורנו כבני אדם, כבני אנוש, הוא בלתי נסבל. עבור כולנו, כמעט בכל סיטואציה. לא משנה איזה. ופתאום אנחנו באים ואומרים לעצמנו, אנחנו חייבים לעשות את זה, בשביל אחר כך להחזיק, אבל מה אנחנו עושים עם אותו רגע שהידיים ריקות? וכל מי שאי פעם היה צריך לוותר על משהו, יודע שזה שורף לנו עד תחתית הנשמה. הסיבה השלישית, זה שבאמת, באמת, באמת קשה לנו להאמין. אנחנו הפכנו להיות בני אנוש, אומה, שהיא יותר קטנת אמונה מאשר גדולת אמונה. אנחנו מסתכלים מסביב, השעה חצות, הילדים ישנים, הטלוויזיה סגורה, הבית שקט. אנחנו גמרנו לכתוב את מה שהיינו צריכים לכתוב לישיבה של מחר. אנחנו עסוקים במשהו שהוא מאוד משמעותי לארגון. ואנחנו שואלים את עצמנו, ובאמת זה יצליח, ובאמת זה יוכיח את עצמו. זה באמת שווה את כל ההשקעה האדירה הזאת? באמת נצליח לייצר משהו שישרת אותנו לאורך זמן? איך בעולם שכל כך משתנה, שנדמה לנו שאנחנו הולכים כל הזמן על קרקע שזזה, אנחנו בכל זאת נצליח לייצר משהו שהוא לאורך זמן. אבל אם אנחנו מסתכלים על החברות שנאמנות לדרכן, אוקיי? אם אנחנו נסתכל על סאות'ווסט, על איקאה, על אפל, אוקיי? אנחנו נראה שהעובדה שהן היו מסוגלות להכיל את הוויתור, שהם לא האמינו שיותר זה יותר טוב, שהם האמינו שאם הם תהיינה נאמנות לעצמן, בסופו של דבר זה יצליח, אין אלה שמצליחות. אני לא רוצה עכשיו לחזור ולספר את הסיפור ההיסטורי על ג'ובס, כן? סטיב ג'ובס, שחזר וביטל את רוב המוצרים שהיו לאפל, והשאיר אותם עם שדרה מאוד מאוד רזה של מוצרים, אוקיי? שזה היה בניגוד לכל התפיסה הרווחת באותה, כן? כמה שיותר מוצרים יותר טוב, לא? הוא אמר, לא, אני רוצה רק מעט מאוד מוצרים, ואני רוצה שהם יהיו מושלמים. וסאות'ווסט, שהייתה צריכה לקבל החלטה שהיא לא מפטרת אנשים אחרי ספטמבר 11, כאשר לא היה ברור בכלל מה יקרה לתעשייה. והיא באה ואמרה, לא, זה לא בקוד שלנו. אוקיי? והיא הייתה צריכה לעשות את הליפ אוף פייט, ולהאמין בצדקת הדרך שלה, אוקיי? אוקיי? וכו, אני לא אכנס כרגע לעוד דוגמאות. צריך לזכור שהחברות האלה, אם אנחנו מסתכלים וחוזרים ומסתכלים עליהם לאורך השנים, אנחנו רואים שהן החברות שמצליחות. הן שורדות. הן כן מצליחות לייצר יתרון שהוא חזק, הוא רלוונטי, והוא משמעותי לאורך זמן. אז חשוב לנו לזכור ששקלול תמורות זה כמו לעמוד בקרחת היער, וצריך לקבל החלטה. אנחנו פונים ימינה או פונים שמאלה. וזה לא משנה כמה זה מצער אותנו כבני אדם. אין לנו, ולא תהיה לנו אף פעם, יכולת להיות בשני מקומות בו זמנית. ואם אנחנו ננסה ללכת ימינה ושמאלה בו זמנית, אני יכולה להבטיח לכם רק דבר אחד. אנחנו נעשה שפגט. ושפגט יש לו מחירים אחרים שאני ממש לא הייתי שמחה אם הייתם מתנסים בזה, אוקיי? ולכן הדבר הקשה הזה שאנחנו חוזרים וחווים כולנו ליד השולחן, הרצון הזה לגם וגם, ההתניה שלנו לרקוד על שתי חתונות בו זמנית, לא משרתת אותנו. ולמעשה, הדבר הכי משמעותי באסטרטגיה, זה להחליט מה לא לעשות.
רק כאשר אנחנו החלטנו מה לא לעשות, אנחנו יכולים כנראה לעשות הרבה יותר טוב את מה שהחלטנו לעשות. זה מאוד מאוד קריטי, ובגלל שזה כל כך קריטי, זה כל כך קשה לנו. כי מה שזה אומר זה שאנחנו צריכים להמשיך להגיד לא. אנחנו צריכים המון משמעת, בלי סוף משמעת. כל יום מגיעות לשולחן שלנו הצעות נפלאות, יוזמות מדהימות, מרתקות, רווחיות. ואנחנו צריכים להגיד להם לא. אנחנו צריכים לוותר על הקונספט הזה, שיותר זה יותר טוב. ולמה? למה אנחנו צריכים את זה? כי שני הדברים גם יחד. ההיענות לכל יוזמה, והאימוץ של הקונספט שיותר הוא יותר טוב, הסכנה האמיתית שתמונה בהם, זה הסכנה של עמעום הייחודיות שלנו. ואם המשמעות העמוקה של תחרותיות היא לא להיות הכי טוב, אלא להיות הכי מיוחד, השמירה על הייחודיות שלנו היא הדבר הקריטי. היא צריכה להיות נר לרגלינו. ולכן אנחנו צריכים כל הזמן לחזור ולשאול את עצמנו מי אנחנו, ומה הבחירה שתשרת את החיזוק ואת החידוד ואת הזיקוק של הייחודיות שלנו.